הוא עושה פירות יותר גדולים, ניתן לאכילה, ובתוך אני פשוט מועך את הפרי, ובפרי אתם יכולים, אם מישהו רוצה לחוש גרגירים כאלה. הגרגירים האלה, הקטלב והמשונן ניתן לאכילה. ואחרי שאני, אחרי שריסקתי את הפרי, אחרי שריסקתי טוב טוב, אפשר להעביר אותו כמה פעמים דרך הרשת, אני מסיף אותו במים ועושה הפרדה, ואז אני מקבל זרעים לבנים. ממש פיצים, אה? פיצים קטנים מאוד, ניתן לזרוע. הבעיה עם קטלב שאוהב